בוקר טוב. מזג אוויר נעים, נעים. קריר, קרירות של רוח מלטפת באוויר. הכל שקט. זמן זריחה. תענוג להיות כאן, תענוג, פשוט נעים, נעים לי. תראו מה מסתתר מעבר לאופק, תראו, תראו, אני יושבת כאן בהמתנה ליופי הזה הנגלה לעיניי. כולם ישנים, שקט, למרות שאני פה במושב, שקט, שקט. אין רעש מכוניות. וואו. וואו, איזה יופי. תודה על יום נפלא. תודה על השחרור. תודה על היופי הזה. היופי הזה שנברא בעולם שלנו. היופי והקסם של הטבע הזה שאני נמצאת בו וחובה אותו יום יום. משתדלת להתחבר. זבוב, לך רגע הצידה. בסדר, אתה רוצה גם לומר משהו, אבל שנייה. בוקר טוב, חברים. בוקר טוב, חברים. איזה עולם נפלא. איזה מקסים. איזה יופי. הזריחה היא